במייבש וגם במכונת הכביסה תמיד לעבוד על כותנה. אם המייבש או מכונת הכביסה יבחינו שצריך פחות זמן, הם יפסיקו. אחת, כל פעם כאשר אני מסיים את הייבוש, יש לפתוח את זה ולנקות, לנקות בפנים את המסנן. אחת לחצי שנה גם יש להסיר את האבנית. מה עוד? זהו. וגם פה לשים סבונים. סבון למכונת כביסה בתבליות, מה שפעם הייתי עושה במכונת כביסה הקודם.